שלום לכולם וברוכים הבאים לקורס הבא בנושא html5 ו css 3 אני עופר שלי והולך להעביר לכם את השיעור הבא אז בואו נתחיל טוב שלום לכולכם וברוכים הבאים לקורס של וויקס פרק אחד אז שימו לב אני כרגע נמצא בתוך אתר וויקס יכול להיות שאצלכם יופיע איזה סרטון מאחורה שזז כרגע עצרתי אותו ומה שחשוב לי זה הכפתור כאן של sign in אבל לפני שנתחיל, אני רוצה להסביר שוויקס זה בעצם פלטפורמה שמאפשרת די בקלות, גם למי שאין רקע תכנותי באתרים, לייצר בעצם אתר ממש בנוחות. אם אני מנסה להמחיש את זה לתוכנות שאתם מכירים, אז די דומה לפאורפוינט. כמו שאתם מייצרים הצגות, אתם בעצם על אותו עיקרון בדיוק מייצרים אתרים. בסוג של דרג דרופ אתם מביאים דברים לתוך הבמה ומקמים אותם איפה שאתם רוצים, ויש לכם את האתר. אז בואו נראה איך זה עובד, אז בואו תלחצו כאן על ה-sign-in. טוב, אז אנחנו בעצם הולכים להירשם, אני כבר אומר לכם, הרשמות הראשונה היא חינמית, וגם האתר שלכם הוא יהיה חינמי בהתחלה, כמובן יהיו פרסומות קצת של וויקס, אבל חוץ מזה הכל חינמי. אז אני מסמן שאני new user, אני אעצר סתם עם אימייל, שלא באמת קיים. אתם כמובן תייצרו עם אימייל שכן קיים, תיתנו סיסמה נורמלית, כדי שתוכלו להתחיל, לוחץ go. ואז הוא יבקש מכם את זה עוד פעם, אז פשוט נעשה קופי, פסט, ושוב תכניסו לו את הפסווד. Okay. ובסוף תלחצו על Sign Up. שימו לב מי שרוצה, גם יכול להתחבר דרך הפייסבוק שלו, ואז בעצם להקל על כל ההתחברות כל פעם שאתם רוצים להתחבר לחשבון שלכם בוויקס. טוב, אז לאחר שחצתם Sign Up, אתם בעצם הגעתם לעמוד כאן. העמוד הראשון בעצם, וויקס מנסה ללוות אתכם צעד צעד לגבי האתר שלכם. כרגע הוא אומר לכם בעצם על מה הרעיון של האתר, בואו נניח שהרעיון של האתר שלנו כרגע הוא פרוטפוליו. בואו נניח שאני רוצה לעשות פרוטפוליו, תיק עבודות, סוג של תיק עבודות כזה, בשביל שנוכל להתקבל לעבודה וכולי, אז נוכל לעשות פרוטפוליו. למרות שאני כבר אומר לכם, זה לא כזה משנה, כי אנחנו עוד שנייה בעצם נגרום לזה. להתחיל עם uh, טמפלט שהוא יחסית uh, ריק, ככה שלנו קל לייצר אתר משל עצמנו. טוב, אז בעמוד שהגענו, תלחצו My Sites, ובעצם אנחנו נלחץ כאן Create Your Web Site. שימו לב שדברים יכולים להיות קצת שונים אצלכם, אבל בכל מקרה יהיה לכם למעלה את ה-My Sites, וכאן יהיה לכם את ה Create Your Web Site, אני לוחץ עליו, ושימו לב שבעצם בוויקס, יש לנו כאן טמפליטים כבר מוכנים שהוויקס נותן לנו. אתם יכולים לבחור איזה טמפלט שבא לכם. אבל כמו שאמרתי, אני כרגע בסרטון הנ"ל הולך להציג לכם קודם כל איך אנחנו עושים סוג של טמפלט מ-0. אז לכאן תלחצו על בלנק טמפלט בעמוד שנפתח. ושימו לב, יש סטארט פורם סקראט שהכל ממש אה, חלק. אני אעשה לאחר מכן, אם אה, מאמין בפרק הבא, סרטון של מראה מאפס, איך אני אה, בעצם מייצר אה, אתר מ-PSD אבל כרגע בואו נבחר classic layout ותלחצו edits שימו לב, האתר יטענו אוקיי, ואנחנו בעצם כרגע נמצאים בקנבס, העורך הראשי של הוויקס אה, אז כמובן, הדבר הזה מחולק מכמה חלקים, יש לנו את התפריט העליון שעוד שניה אני הולך לדבר עליו יש לנו את התפריטים בצד, שהם בעצם התפריטים שמאפשרים לנו להוסיף דברים ולעצב באתר שלנו. יש לנו כאן כל מיני הגדרות, תמיד שלכם על איזה אזור מסוים או על אובייקט מסוים, לכם כל מיני הגדרות שלו ותוכלו גם לשנות אותו דרך כאן, בקלות. וכמובן יש לכם את הקנבס, בעצם את הסביבת עבודה, את הבמה שלנו, שאני יכול, יכול לעבוד על הדברים בו בוויקס. עכשיו, רק כדי שתבינו את הגאונות של התוכנה הזאת, תשימו לב, אני רוצה להזיז נגיד את העיגול לצד השני, אני פשוט תופס אותו ומזיז אותו לצד השני. ואני יכול אפילו לתפוס את שניהם עם שיפט, ואז שניהם זזו. אני רוצה להגדיל, להקטין, כמו שאתם מכירים מכל תוכנה כמו אילוסטרטור, פוטושופ וכו', אתם יכולים לעשות את התהליכים, וגם קונטרול Z כמובן עובד. אז זה בבסיס שלו, עכשיו בואו נראה איך בעצם העורך הזה עובד, ואיך אנחנו מייצרים אתר בקלות. טוב, אז שימו לב שאנחנו נמצאים כרגע בעורך החדש של וויקס ואני מזהה אותו לפי האייקון של המובייל כאן והרידו ואנדו למה אני אומר לכם לפי האייקון? כי יכול להיות שאצלכם זה בצבע כאב, בצבע שחור אבל לפי זה אתם מזהים שאתם באדיטור החדש כי זה די חשוב שתהיו יחד איתי במה שאני מראה לכם אז שימו לב שבאדיטור החדש הם כבר שמו בצד סמו של המסך בתפריט העליון את הפייג'ז ומה שיפה, ברגע שפתחתי את זה, אני תוך שנייה יכול לעבור בין העמודים. אחר כך אתם תראו שבאתר אמיתי, כאילו אני יכול לחוץ ממש על אייקונים ואני עובר דרכם. גם לערוך את מה שכתוב שם וכולי. אני חוזר לאום. אה, שימו לב שיש לי כאן את הסייט. עכשיו, הארבעה הדברים הראשונים שאתם רואים בסייט זה בדיוק הדברים שנמצאים כאן. ה-Sב, Preview וה-Publish. אז בואו נעשה כפר סב, נשמור את האתר שלנו אחרי סב. נפתח כאן ואומרים לנו בעצם מה השם של האתר, ניתן לנו את השם Mankeyz. Mankeyz אחד נעשה save and continue, נוחץ done, ושימו לב, אתם יכולים לחוץ preview לפני שאתם עושים הפצה של האתר שלכם. אז אני נוחץ preview, אני רואה איך זה נראה. שממש שחשוב, לשים לב בין save לפאבליש, שsave זה רק שומר את זה בעריכה, את מה שעשינו עד עכשיו. פאבליש בעצם אפיץ כבר את האתר שלכם. עכשיו שאני לחץ פאבליש, האתר שלי כרגע בלייב מופץ באינטרנט, אתם כבר יכולים להיכנס גם כן לכתובת הזאתי. אני בטח עבדתי כבר על האתר, אבל כרגע האתר שלי נראה ככה, ואני רואה ממש איך האתר נראה. כרגע, במצב החינמי, וויקס בעצם מאשר את הפרסומות, כמו שאתם רואים כאן. מי שרוצה יכול לשלם כסף, שנסביר את זה בפרקים הבאים, ולהוריד את הפרסומות, ואפילו בכלל לחבר דומיין משל עצמו, כמו ManKish.io.il, או ynet, או וואלה, או מה שבא לכם. אז זה לגבי הדבר הראשון של ה... סייט, שימו לב שיש לכם כאן גם את ה-Connect Domain, שזה בעצם, ברגע שאתם משלמים אתם יכולים לחבר את הדומיין, וה-E�רייד, כמו שציינתי קודם, אני אדבר על זה בפרקים הבאים, ומה שמעניין אותי דווקא זה המובייל אדיטור, שימו לב שזה בדיוק אותו, אפשר להגיע גם דרך המובייל האייקון הזה, אז אני לוחץ עליו. אני עובר למובייל, והוא בעצם מראה לכם איך במובייל האתר שלנו כרגע נראה. שימו גם שהתפריט העליון יהיה עכשיו בתוך ההמבורגר שאני עליו, פשוט תפתח התפריט באתר האמיתי. עכשיו מה שחשוב לי שתבינו זה שבמובייל אין לכם אפשרות להוסיף דברים, אלא רק להוריד דברים שקמים באתר האמיתי ואתם לא רוצים שיהיו בקרסת מובייל. אני מזכיר לכם גם כן שמבחינת UX, יוזר שמגיע דרך המובייל נמצא, פח... נמצא פחות זמן מהיוזר uh, במחשב אישי ואנחנו רוצים לגרום לו כמה שיותר לאשר את הפרטים או להתקשר אלינו. אז זה לגבי זה, אני עושה סב וחוזר לאתר הרגיל שלי, אני אדליך ימצא על המסך כאן. טוב, אז אחרי שהבאנו את המובייל אדיטור, שגם בפרקים הבאים אני אכנס אותו אליו יותר לעומק, ונראה לכם איך מזיזים דברים ואיך לעשות את זה בצורה הכי נכונה מבחינת אה, חוויית משתמש, אה, אני רוצה שניכנס ל-MyDashboard, שזה חלק די חשוב באתר Wix שלנו, אה, ויש שם כל מיני פרטים שחשוב שתדעו. אז הוא אמר לי כרגע כן את האתר, אם אני רוצה לחזור אליו אני יכול לצאת את סייט או פשוט לחזור לטייבר הקודם אבל החלק החשוב לי זה הפופולר שורט קאטס זה חיצור שואו ובואו נעבור על החלקים החשובים שיש כאן טוב, אז חלק אחד חשוב שיש כאן זה קונק דומיין שיכול להיות שנעשה לכם פרק שממש מסביר איך לחבר דומיין קיים ואיך רוכשים חבילי פרימיום וגם ממש נראה איך משנה את ה-DNS וכולי אבל יש כאן שתי חלקים שממש מעניינים אחד זה ה... contributors והשני זה manage contacts. החלק הזה בעצם מאפשר לי אה, להכניס אנשים נוספים שיוכלו לערוך את האתר שלי. עכשיו זה בדיוק הפוך, אם למשל אתם מוצאים אתר ללקוח שלכם, אתם לא רוצים להתחיל להתעסק עם האתר שלו, כי יכול להיות שלכם אה, בסופו של דבר, אה, לא יודע, עשרות ומאות אתרים שאתם מנהלים, אז מה שאתם יכולים לעשות זה להיכנס פעם אחת לחשבון שלו ולהכניס את החשבון שלכם כמישהו שיכול לנהל את האתר שלו גם כן. ואז לא תצטרכו כל פעם לזכור מיליון סיסמאות של כל אחד ואחד מהלקוחות שלכם. הכל יהיה מנוהל דרך כאן, ותוכלו תמיד אה, לנהל את האתרים שלכם דרך אה, My Sites. אוקיי, תראו את זה ב-Dashboard, ב-site Settings וכו', נגיע לזה אחר כך. אז זה דבר ראשון. דבר שני, הנה, תראו רואים יש לכם כאן את ה-My Sites, תוכלו לראות את כל האתרים שקיימים לכם. הדבר השני שחשוב כאן זה מנאג' קונטקטס. בהמשך אני ארמל אתכם גם איך עושים דף נחיתה ועמוד צור קשר, אז בעצם עם כל מי שיוצר אתכם קשר, גם תוכלו לנהל ולהגיד לאן האימייל יישלח, נגיד שרתי, הבן אדם השאיר את הפרטים שלו ואת המספר טלפון, זה שישלח לאימייל שלכם, ובנוסף אתם תוכלו תמיד להיכנס כאן ולראות את היוזרים, שנרשמו נגיד גם לפני שבוע שבועיים, ואז לא יצטרכו תמיד לחפש בתיבת דואר שלכם את הקונטקט הזה. וכמובן, אתם תראו שיש אפשרות לעשות Export Contacts לתוך קובץ XML, ויש כל מיני מערכות כמו רב מסר וכל מיני מערכות נוספות שמאפשרות לכם להכניס את האקסל הזה ולשלוח אה, רשימת תפוצה, ניוזלטר ודברים נוספים. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, ובזה נסיים את הסרטון, זה duplicate site, שבעצם אתם יכולים לשכפל אתר שכרגע קיים לכם, או לייצר אתר חדש דרך כאן. כל מיני דברים נוספים, אתם תראו את זה בהמשך, כמו transfer site, תשלומים וכולי, בפרקים הבאים. אז זהו, עד כאן לגבי החלק העליון שראיתם. עוד משהו קטן אולי, זה הטולבר, ששימו לב, אתם יכולים תמיד להחזיר ולהוציא דברים דרך כאן. אוקיי, אתם יכולים לראות שדברים נמצאים כאן גם כן. יש לכם את האפגרד שגם כן נטפל עליו בפרקים הבאים. איך אפשר לעשות אפגרד למצכים. ובסרטון הבא אני הולך לדבר כבר על איך אנחנו מכניסים תוכן לתוך האתר שלנו. אז את ונראה אתכם בסרטון הבא.